נקרא את דברי השולחון הערוך. מי שיש לו אי נשים ואי עבדים מקבלים ממנו פרס וכל אחד אוכל בביתו. בעל הבית שדר בחצר, יש לאותו בעל הבית חמש נשים, חמישה עבדים, שלכל אחד ואחד מהם יש בית בחצר, שהיא אוכלת שם ויושנת שם, העבד אוכל שם ויושן שם, אלא שהנשים... או העבדים, הם מקבלים את מזונותיהם מבעל הבית. השאלה היא, האם חצר כזאת, שבעל הבית דר שם, ויש לו חמש נשים וחמישה עבדים, שכל אחד ואחד, כל אחת ואחת, יש לה את הבית משלה, שהיא אוכלת ויושנת שם, אלא שהם סמוכים על שולחנו של בעל הבית. בעל הבית מפרנס אותם, הם אוכלים בבית שלהם. אלא שהם אוכלים את מזונותיו של בעל הבית, מזונותיהם עליו. האם הם מוגדרים כרשויות נפרדות והם צריכים לערב עירובי חצרות? ללא עירובי חצרות הם לא יכולים לטלטל ולהוציא חפצים מהבתים הפרטיים אל החצר המשותפת, או לא, או שהם נחשבים כרשות אחת. אומר השולחון אורוך, מי שיש לו חמש נשים וחמישה עבדים מקבלים ממנו פרס וכל אחד ואחד אוכל בביתו. וכן תלמיד המקבל פרס מרבו ואוכל בביתו, תלמיד שהראש ישיבה נותן לו מזונות, אבל התלמיד אוכל את המזונות בבית שלו, בחדר המיוחד לתלמיד, אינם אוסרים זה על זה אם אין עימם דיורים בחצר או עם העירוב באצלם. כאשר רק הם דרים בחצר, כאשר החצר מורכבת מבעל הבית ו... נשותיו או עבדיו, אף על פי שכל אחד ואחד מהם בבית בפני עצמו, מכיוון שמזונותיהם עליו, הם מוגדרים כרשות אחת ואינם אוסרים זה על זה. גם ללא עירובי חצרות, הדין הוא שמותר להוציא מהבתים לחצר, הם לא אוסרים אחד על השניים כרשות אחת. אבל, אם יש דיורים נוספים בחצר, שהם בכל מקרה צריכים לערב עירובי חצרות, מחמת הדיורים האחרים, אז הדין הוא שהם צריכים לערב עירובי חצרות. גם הם, גם אנשים ועבדים נחשבים כרשות נפרדת, וגם הם צריכים להשתתף בעירוב שמערבים באותה חצר. אבל אם אין דיורים אחרים בחצר, או אפילו אם יש דיורים אחרים בחצר, אלא שהעירוב ניתן בבתים האלו, אם העירוב בא אצלם, אם העירוב ניתן באחד מהבתים הללו, הדין הוא שכולם נחשבים כרשות אחת, וגם ללא עירובי חצרות הם לא עושרים אחד על השני. המשתיבור מוסיף כאן פרט חשוב, המשתיבור אומר שכל העניין הזה של מה ששולחון אורוך אומר, שמקבלים פרס מבעל הבית, זה הכל בבעל הבית עם נשותיו או עבדיו, תלמיד עם רבו, אבל שני שכנים שגרים אחד ליד השני. שני שכנים שדרים בחצר, שכן אחד מקבל פרס מהשכן השני, אחד השכנים מפרנס את חברו, את שכנו. באופן כזה, בכל מקרה הם צריכים לערב עירובי חצרות. הדין של קבלת פרס שהיא גורמת לכך שהם יחשבו כרשות אחת, זה רק באדון עם נשותיו, בבעל הבית עם נשותיו או עבדיו, שהם בכל מקרה כפופים אליו. אבל לא בשני שכנים שהם לא קשורים אחד לשני, שאז גם אם שכן אחד מפרנס את השכן השני, הם צריכים לערב ערובי חצרות, אלא אם כן הוא דר אצלו בבית ממש. נמשיך לסעיף הבא. עשרה בתים זה לפנים מזה, וכולם עוברים מזה לזה, ויוצאים דרך החיצון לחצר. שורה של עשרה בתים. הסעיף שלנו עוסק לגמרי בנושא אחר, בנושא של בית שער. בית כזה. שהוא מיועד לדירה, אבל עוברים דרכו, הוא נחשב כבית שער, והוא לא אוסר בחצר. מי שדר בו לא צריך לערב עם בני החצר, גם אם הוא לא ערב עם בני החצר, הוא לא אוסר עליהם. כגון, עשרה בתים שעומדים בשורה זה אחר זה, יש רק פתח אחד לחצר דרך החיצון. כאשר אותם עשרה בתים רוצים לצאת לחצר, הם צריכים לעבור דרך כולם, עד שמגיעים לחיצון, ומשם הם יוצאים לחצר. הדין הוא שכל הבתים שעוברים דרכם, הם מוגדרים כבית שער והם לא אוסרים בחצר, הם לא נחשבים לדיורים. גם אם הם לא עירבו עם בני החצר, הם לא אוסרים. החצר לא צריכה עירוב. חוץ מהשניים הפנימיים, הפנימי, הפנימי ביותר, הוא נחשב לדירה כיוון שאף אחד לא עובר דרכו. מי שרוצה לצאת לחצר צריך את הצד השני. וגם אותו שסמוך אליו, גם הוא נחשב לדירה, אף על פי שהפנימי... כשהוא רוצה לצאת לחצר, הוא צריך לעבור דרך הבית שסמוך לו, בכל זאת בישר די דיוכיד לא נחשב לביישר. מכיוון שרק הפנימי עובר דרכו, זה לא מספיק להיחשב כביישר. אז לכן, כל השורת בתים שעוברים דרכם כדי לצאת לחצר, הם לא נחשבים לדירה והם לא אוסרים, חוץ מהשניים הפנימיים. הפנימי ביותר, הוא נחשב כדירה כי אף אחד לא עובר דרכו, וגם אותו שסמוך לו. גם הוא נחשב כדירה, אף על פי שהפנימי עובר דרכו, אבל רק הפנימי עובר דרכו. מכיוון שרק הפנימי עובר דרכו, בייס שער דיוכיד לאו שמי בייס שער, אלא זה נחשב לדירה, נקרא שוב את דברי השולחון נורוך. עשרה בתים זה לפני מזה, וכולם עוברים מזה לזה, ויוצאים דרך החיצון לחצר. שניים הפנימיים לבד צריכים ליתן בעירוב, כי רק הם לא מוגדרים כבייס שער. והשאר פטורים שחשובים כולם כבייס שער. כי כאשר רוצים לצאת לחצר, צריכים לעבור דרך הבתים החיצוניים, אז הם מוגדרים כביס שער, ביס שער לא אוסר בחצר, כמו שלמרנו בתחילת הסימן. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ח'. סעיף ח' נלמד בעזרת השם, שאורח אינו אוסר. אורח שמתארח בחצר, אורח שמתארח באחד מבתי החצר, אף על פי שהוא אוכל ויושן בבית בפני עצמו, אבל מכיוון שהוא רק אורח, הוא לא צריך לערב עם בני החצר. הרשות שלו לא אוסרת. עד מתי הוא נחשב לאורח? עד 30 יום. מעל 30 יום, או אם הוא הגיע על דת להישאר שם 30 יום, הוא לא נחשב כאורח, הוא נחשב כקבוע. ואז הדין הוא שהוא אוסר אם הוא לא יראה ואובי חצרות נקרא בפנים. המתארח בחצר, אפילו נתארח בבית בפני עצמו. הוא לא מתארח אצל בעל הבית. יש לו בית בפני עצמו שהוא אוכל ויושן שם. אם לא נתארח דרך קבע, אלא עד שלושים יום או פחות, אינו אוסר על בני החצר. המשדבור אומר שאם הוא בא ל-30 יום, למעל 30 יום, מיד הוא אוסר. מיד הוא נחשב כקבוע, והוא אוסר.